מי נוכל לרצות את זה? אני גם תלב בדברים האלה, אתה שהלכת למוות. אבל יש כאילו לפני זה... לא, אני לוקח מה ראש אנשים. לא, הרבה דברים כאילו קטנים אחרים. מחויב שאני אהיה בזוגיות, מחויב שאני קשר. אני כועס, הדברים שאני כאילו יכול יותר להכיל. כלומר עכשיו, למה אני כועס? אולי אני מצליח לקרוס. אולי אני אקבל את זה, אולי זה קורה, אולי זה... אולי זה יותר קל, אז כאילו שזה כבר נהיה לי ברור, אז אני יכול להתקדם, לעלות את המעלה לשלב הבא. זה מה שאמרנו. עכשיו תסתכלו, אני רוצה להסביר עוד משהו מסוים. תסתכלו, תראו. בן אדם שאומר שהוא מפחד שיהרגו אותו, נגיד עכשיו בן אדם בא, הוא אומר, אני מפחד שיהרגו אותי. מפחד. אז אני אומר לו, אולי תעשה עם זה משהו. הוא אומר, לא, מחויב שאני מפחד שיהרגו אותי. עכשיו אני רוצה להראות לכם, שבן אדם שמפחד שיהרגו אותו, בתוכו הוא יודע שלא מחויב שהוא יפחד שיהרגו אותו. עכשיו עומד בן אדם, הוא אומר, אני מפחד שיהרגו אותי. אני אומר לו, תגיד לי. הוא מפחד שיהרגו אותו, בתוך תוכו הוא לא מאמין שזה יקרה. לא, לא, רגע, תעצור. הוא מודע לזה שהוא בוחר. רגע, תעצרו, תעצרו. הוא מודע לזה שהוא בוחר. רגע, תעצרו. אני אסביר אותו. עכשיו, מישהו אומר, מישהו בא, פוגש אותי, אומר, תקשיב, אני מפחד שיהרגו אותי. אתה אומר לו, אוקיי, תעשה ככה וככה. אמר לו, תעשה ככה וככה. הוא אומר לי, לא, אני חושב שאני חייב לפחד מזה שיהרגו אותי. הוא לא מצליח לתפוס בראש שלו, הוא טוען. שהוא לא מצליח לתפוס בראש שלו, שהוא לא מפחד שיהרגו, שהוא יכול לא לפחד מכך שאיזה רוצח שרודף, הרוצח עכשיו, הרצח אנשים, רודף אחריך. אתה מפחד שנהרגו אותך, עכשיו שלא יצחו אותך, עכשיו הבן אדם אומר, הוא... אתה מפחד או שאתה יכול להגיד, אם אני לא רוצה שיהרגו אותי? לא, בוא נגיד אפילו לא רוצה, אני אומר לא, בוא נגיד שהוא מפחד מזה, לא רוצה, לא רוצה, לא, אבל בוא נגיד שהוא מפחד מזה, אומר, אני לא מסוגל לשאת את המחשבה שאולי יהרגו אותי. תקשיב, בא עכשיו טרוריסט, לוקח בני ערובה, מתחיל להוציא אותם להורג. בסדר? ואז ברשימה אתה מופיע הבא. בסדר? עכשיו היית כבר הוציא אותם, עכשיו אתה הבא. ואתה מפחד מזה, נכון? לא רוצה, כן. לא, זה שאתה לא רוצה זה בסדר. השאלה היא... לא, אני רוצה להסביר את זה. החרדה עצמה. אני רוצה... זה שאתה לא רוצה שיהרגו אותך זה בסדר. עכשיו השאלה היא, האם אתה מסוגל להגיד אני לא רוצה וזהו, או שאתה עכשיו לא מסוגל לשאת את המחשבה הזאת? אתה כאילו מעכשיו מתחיל למות. אתה מעכשיו כאילו... יש משפט שאומר, הפחד מהמוות קשה מהמוות עצמו. ברור, אני הייתי שנה שזה תודה רבה, כשיצאתי מזה, הייתי בגיל 12 שנה הייתי בסרט. ופתאום זה השתחרר לי. עד הסרט הבא. לא, זה קרה כמה, אבל זה... אני לא יודעת, אני מסתכל לזה. מה שאני בא להגיד עוד פעם, בן אדם עכשיו יודע שהולכים להרוג אותו. מישהו שכבר רצח הולך להרוג אותו. עכשיו, הוא לא מסוגל לשאת את המחשבה שאולי ירצחו אותו. הוא לא מסוגל את המחשבה הזאת, את הצורה, שורה בראש שרוצרים אותו, לא מסוגל, לא מסוגל לחשוב על זה, לא יכול. עכשיו, אז מה זה אומר? שהוא מפחד שירגו אותו, וזה משתק אותו. הוא לא יכול, הוא בדיכאון, הוא לא מסוגל ללכת לעבוד, הוא לא מסוגל להתרכז. למה? כי הוא מפחד, אבל הוא הולך לעבוד אותי. לא יכול. זאת אומרת, יש לו צורה בראש, יש תמונה. גם זה זה יקרה. מה? בסדר, בסדר, בוא כשהוא יש לו... כן, הוא כאילו כבר... הוא כבר נרצח. יש לבן אדם בראש תמונה... זה עשה עניין. יש לבן אדם בראש תמונה, שכל פעם שהוא רואה את התמונה הזאת, התמונה הזאת מאמללת אותו, והיא רודפת אותו בחלומות, במשך היום, וכו' וכו' וכו'. עכשיו, אנחנו באים לבן אדם, אומרים לו, תקשיב, בוא תעשה ככה וככה, תקרא בספר הזה, הנה, לא יהיה לך חרדות. הוא אומר, תקשיב, אני לא מאמין לך. הוא אומר, אני בטוח שמחויב המציאות שאני תמיד יפחד מזה שיהרגו אותי. הוא אומר, לא יכול להיות שאני לא יפחד מזה שיהרגו אותי. לא יכול להיות. זה הטיעון. עכשיו, אני אראה לכם שמישהו שמפחד שלא יהרגו אותו, זה אומר שתוך כדי זה הוא חושב שיש אפשרות שהוא יכול לא לפחד מזה. עוד פעם. שתוך כדי שהוא מפחד, יש אפשרות שהוא לא יפחד. שהוא חושב, לא. אני רוצה להראות לכם שבן אדם שאומר, אני מפחד שלא יהרגו אותי, תוך כדי שהוא אומר את זה, אני אגיד לכם יותר מזה. רגע, תעצור. לא דיבר, לא אכפת לי. בוחרים לו, זה לא הנושא. תקשיב, אני אגיד לכם יותר מזה. את שומעת? ככל שהוא יותר מפחד שיהרגו אותו, ככה זה אומר שהוא יותר משוכנע, שהוא יכול לא לפחד שיהרגו אותו. אבל יש לצד השני. רגע. הבנתם מה אני אומר? אני טוען טיעון. שמישהו שמפחד שיהרגו אותו, זה אומר שבתוך תוכו הוא חווה שהוא יכול לא לפחד,
וככל שהוא יותר מפחד, זה סימן שהוא יותר חושב. אני אומר לך, אני צריך לבר לכם, שאם הוא ממש לא רוצה, אם הוא ממש מפחד שיהרגו אותו, זה אומר שהוא ממש בטוח שיש אפשרות שהוא לא יפחד מזה. נכון, כי אם הוא היה חושב שיש את ההפך, שיש אפשרות שלא יהרגו אותו, אז הוא לא היה כל כך מפחד. רגע, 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 רגע. רגע, שנייה. עוד פעם. משפט, משפט. עוד פעם. אם הוא היה משוכנע שיהרגו אותו ואין אופציה אחרת, אז הוא מפחד מזה. אז הוא מפסיק לפחד. אבל הוא עדיין לא, אני אמרתי משהו אחר. אני אמרתי משהו אחר. אני לא אמרתי, תראי, הבן אדם מפחד שיהרגו אותו. אני לא אמרתי שהוא חושב, את אומרת גם כן משהו נכון. רגע, את אמרת משהו נכון, אבל אני רוצה להגיד משהו אחר. אם בן אדם אומר, אני מפחד שיהרגו אותי, זה אומר שבתוכו הוא חושב שהוא יכול לא לפחד מזה שיהרגו אותו. אני לא אומר שלא יהרגו אותו. גם אם עכשיו אתה יודע בוודאות שיהרגו אותך, נגיד שבוודאות אתה יודעת שיהרגו אותך לדוגמה, אבל את יכולה, אם את אומרת אני מפחדת שלא יהרגו אותי, זאת אומרת שבתוכך את עכשיו חושבת שאת יכולה לא לפחד שיהרגו אותך, גם אם תדעי שיהרגו אותך. וגם אם עכשיו הולכים להוציא אותך להורג, ובן אדם אני מפחד, הולכים להוציא אותי להורג, בתוכו יש מקום שהוא מבין שהוא לא חייב לפחד מזה שיהרגו אותו, שהוא יכול לא לפחד מזה שיהרגו אותו, גם אם יהרגו אותו. מבינה? את אומרת שהוא חושב שאולי לא יהרגו אותו. אני אומר, גם אם הוא בטוח שיהרגו אותו, הוא יכול... ואני אומר שכשהוא אומר שהוא מפחד שיהרגו אותו, תוך כדי זה, הוא חושב שלא בטוח, שלא מוכרח שהוא יפחד שיהרגו אותו. אז היא באה פשוטה, כי אם היה בטוח, אז היה מתחם לזה. אם היה בטוח ב-100%, אז היה מתחם לזה. למה? אם הוא היה בטוח, לא, רגע, למה? אם הוא היה בטוח ב-100% שהוא מפחד, אז הוא היה מפחד, 100%. זה לא פשוט לא 100%. אם אתה 100% מפחד, אז אתה לא מפחד. למה לא? רגע, למה לא? זה 100%, אתה פורך מלא בזה, אז אין לך שום הבדל משום דבר. 100% אני לא יודע. אם אתה ב-100% מפחד, אתה לא מרגיש את הפחד. או למה לא? כי זה אותו דבר, באותו נעימוח, אם אתה 100% מה שאתה אומר זה נכון, תקשיב, אבל אתה צריך להבין את מה שאתה אומר. כן. אני לוקח את האנלוגיה. רגע, לפני כן, אני רוצה לפני שאנחנו זה. קודם כל, לבד את הנקודה, אני לא אומר שהוא לא בטוח שיהרגו אותו. אני אומר שגם אם הוא בטוח שיהרגו אותו, אם הוא אומר רע לי מזה שאני מפחד שיהרגו אותי, זאת אומרת שבתוכו באותו רגע הוא מבין שלא מחויב שיהיה לו רע מזה שהוא לא רוצה שיהרגו אותו, אלא הוא אפילו יכול להיות לו טוב מזה שהוא, רוצה מזה שהוא לא רוצה שיהרגו אותו. יכול להיות לו טוב מזה שהוא לא רוצה שיהרגו אותו ושמנסים להרוג אותו. מזה עצמו יכול להיות לו טוב. ואני אומר שככל שיותר רע לו מזה שהוא מפחד, ככה איזה סימן שהוא יותר חושב שהוא יכול לא לפחד. שזה מעניין מה שאתה אומר. עכשיו תסביר. עכשיו זה פשוט. למה זה פשוט? מאוד פשוט. תראו, בן אדם אומר אני לא רוצה שיהרגו אותי. אוקיי? בוא נלך על הלא רוצה שיהרגו אותי. לא אדם מפחד. לא רוצה שיהרגו אותי. כשבן אדם אומר אני לא רוצה שיהרגו אותי, מה הוא בעצם אומר? הוא אומר אני רוצה לחיות. זאת אומרת שהוא בראש שלו הוא יכול לדמיין את עצמו חי. יכול לדמיין את עצמו שהורגים אותו, אבל אני לא רוצה שהורגים אותי, אני רוצה שאני אחיה, נכון? עכשיו, אם הוא לא יכול לדמיין שהוא חי, הוא היה יכול לא לרצות שיהרגו אותו? לא. בוא לא נלך על ההרגו אותו, בוא נלך על הלמות. אם בן אדם לא היה יכול לדמיין שהוא, את זה שהוא ממשיך לחיות, הוא היה יכול להגיד, אני לא רוצה למות? לא. כי מה זה לא רוצה למות? פירוש שאני רוצה לחיות. אבל אם אתה לא יכול לדמיין את עצמך חי אחרי גיל 30, אז איך אתה יכול להגיד אני לא רוצה למות בגיל 30? נכון? מה זה אומר? תסבירי את. מה זה אומר? שאם הוא לא יכול לדמיין את זה שהוא יחיה, בכלל אין לו את זה בדמיון, אז הוא לא יחשוב על זה, בכלל אין את האופציה. ואז הוא לא יכול להגיד אני לא רוצה למות. נכון, הוא לא יגיד את זה. נכון, זה הגיוני? עד כאן? אני פספסתי פה. אם בן אדם... בדמיון שלו, בממורי, הוא מסוגל לדמיין את עצמו חי עד גיל 30. הוא לא יכול לדמיין את עצמו חי בגיל 31. לא, אז נימה. רגע, רגע. אז האם יכול להיות שבגיל 20 הוא יגיד, אני לא רוצה לבוא בגיל 30? בגיל 20 הוא... כן. עוד פעם. אם בן אדם בקומפיוטר, יש לו לימיט. שהוא יכול לדמיין את עצמו חי בגיל 10, 20, זה 30, עד 30. הוא לא יכול במחשבה שלו להכיל... את זה שהוא יחיה בגיל 30 ושנייה. האם שייך שבן אדם כזה, בגיל 20, יגיד שהוא בגיל 20, שהוא יגיד אני מפחד למות בגיל 30? אני לא רוצה למות בגיל 30. לא, הוא לא יכול לחשוב על זה. מה הוא לא יכול לחשוב?
אין אותה אופציה, אז זה כמו שגם אני רואה... מה, אין אותה אופציה של מה? להבין. כדי שאתה לא תרצה משהו, כדי לא לרצות משהו, אתה צריך לרצות את ההפך. נכון. וכדי לרצות את ההפך, אתה צריך להיות מסוגל לחשוב על ההפך. עוד עכשיו, אם אתה לא מסוגל לחשוב על ההפך, איך תרצה אותו? זאת אומרת, שאיבא אומר, אני לא רוצה למות בגיל 30, זאת אומרת שהוא חושב שהוא יכול למות, שהוא יכול לא למות בגיל 30, יכול לחיות אחרי גיל 30. עכשיו בוא נלך על האנלוגיה של המפחד. אותו דבר. אם בן אדם אומר, רע לי מזה שאני לא רוצה שיהרגו אותי. סגל, בן אדם רודף אחריך, אתה לא רוצה שהוא יהרג אותך, עד כאן אנחנו בסדר, אבל בן אדם אומר, רע לי מזה שאני לא רוצה שהוא יהרג אותי. אני לא מסוגל להכיל את זה שאני לא רוצה שהוא יהרג אותי. עכשיו, זאת אומרת שמה הוא חושב? שהוא יכול לא להכיל את זה. שהוא יכול כן להכיל את זה. שבן אדם אומר, בן אדם אומר ככה, אני לא רוצה למות, פירושו שהוא חושב שהוא יכול לחיות. שבן אדם אומר, אני לא רוצה את זה שאני מפחד מכך שרוצים להרוג אותי. הוא בעצם אומר, אני רוצה לא לפחד מכך שרוצים להרוג אותי ושאני לא רוצה שיהרגו אותי. בן אדם עכשיו רוצים להרוג אותו. הוא אומר, אני לא רוצה שיהרגו אותי. עד כאן אנחנו בסדר. עכשיו, למה הוא אומר, אני לא רוצה שיהרגו אותי? כי הוא חושב שיכול לחיות. עכשיו, בוא נלך עוד צעד נוסף. עכשיו, הוא אומר, אני מרגיש רע מזה שאני לא רוצה שיהרגו אותי ושממים עליי להרוג אותי. ושיש אופציה שאני יהרגו אותי. עכשיו, כשבן אדם אומר, רע לי ממשהו, זה בעצם אומר שהוא חושב שיכול להיות אחרת. נכון. כי אם הוא לא היה חושב שיכול להיות אחרת, אז הוא לא היה יכול לרצות את האחרת. וככל שהוא ממש רע לו, זה אומר שהוא ממש רוצה את ההפוך. זה אומר שהוא ממש חושב שההפוך יכול להיות. אבל הוא לא יודע איך. לא, רגע, והוא לא יודע איך, ויכול להיות שאין אפשרות. יכול להיות שגם אין אפשרות. אבל הוא משוכנע שיש אפשרות. אחרת הוא לא היה פוחד, לא היה פוחד. אחרת לא היה לו רע. רגע, רגע, אני לא אמרתי שיש אפשרות ולא אמרתי שהוא יודע איך. אמרתי על העקרון. זאת אומרת שאם בן אדם אומר, תקשיב, מאוד רע לי, ואני חושב שמחויב שיהיה לי רע, זה לא נכון. כי אם היית חושב שמחויב שיהיה לך רע, לא יכולת לחשוב על ההפך, ואז לא לך רע. אז אם אני מתרצה בכל מה שעושים עכשיו, כשאני אומר רע לי... רגע, וזה לא אומר שיש...